יש לנו יעד שנמצא בשכונת עינאפה. היעד הזה הוא גם מעורב בפלילים, הוא גם מחזיק כלבים מסוכנים בתנאים מאוד קשים. צהריים טובים, אנחנו תחילת פעילות בדרך ליעד, היעד ממוקם בשכונת עינאפה. ניכנס למתחם של הכלבים, הלוקה תכף מצטרף אלינו למקום כבר בדרך. אז בואו ניכנס. המידע שבחלקו הגיע מאזרחים ערניים ואכפתיים, לימד שבבניין הזה בעיר שפרעם מוחזקים כלבים בתנאים קשים. אנחנו מצטרפים לצוותי תחנת המשטרה בעיר ולאלו של יחידת הפיצוח והשירות הווטרינרי של משרד החקלאות, שהגיעו הבוקר לחלץ אותם וגם לחקור את האחראים להתעללות בהם. יש לנו פה צו חיפוש. שני כלבי פיטבול, זכר ונקבה, נקבה מגזע רוטוויילר וגם רועה בלגית, הם נמצאו כשהם מוחזקים על הגג בתנאים קשים וללא רישיון. לעתים מוחזקים כלבים כאלה לצורך קרבות רחוב, במקרה הזה החשד הוא שהתבצע סחר בגוריהם. מחירו של כל גור יכול להגיע לאלפי שקלים, לעתים אלפים רבים ואפילו למעלה מכך. זה בהחלט לא דרך תקינה להחזיק כלבים, הם קשורים קצר, הם נראים לא טוב, אנחנו נצטרך לבדוק אותם, הם יעברו בדיקה גופנית ואז גם נוכל להעריך את המצב שלהם. במהלך הפשיטה נרשם ניסיון מצד קרוב משפחה של החשוד לשחרר את אחד הכלבים שנתפסו. בהתאם למה שאנחנו רואים כאן, אתה מחזיק פה בכלבים בתנאים מאוד בעייתיים, בסדר? אז אתה כרגע מעוקב בסיום הלקיחה של הכלבים, אתה מעוקב לחקירה בתחנה. בשתי פשיטות דומות שנערכו בחודש שעבר, חולצו 9 כלבים שהוחזקו ללא תנאים בסיסיים באבלין, ו7 כלבים במצב קשה חולצו מהיישוב שיבלי. מה, יש פה גורים? כן. גם במקרים האלו, החילוץ יכול היה להתבצע הרבה בזכות דיווח של אזרחים. אני מחפשת שבב. כל כלב על פי חוק צריך להיות משובב ומחוסן נגד כלבת. לא מעט כלבים שאנחנו מוצאים הם ללא רישיונות, שזה כבר עבירה על החוק. אז זה אחד הדברים שאנחנו בודקים. לא, אין שבב. לאחר הפשיטה הבוקר נחקר תושב שפרעם אשר החזיק בכלבים, והם ככל הנראה לא יוחזרו אליו, אלא יועברו למשפחות שירצו לאמץ אותם. החשוד צפוי להישפט, העונשים המקובלים כיום הן קנסות ובמקרים הקשים גם עבודות שירות ומאסר על תנאי.